כל הדברים שזורקים, אנא להעביר לי, כל ההפקר שזורקים, כמובן הכי טוב שהתלמידים ייקחו, מה שלא לוקחים, אפשר להעביר לי, אני מעביר לי יד שנייה, בגדים, מכבס, בגדים, כלי אכילה, קופסאות, מזון, כלים שונים, מכשירים, כל דבר. הודעה ב', מי רוצה לערוך ספר פסקי רבנו? כי הרב סיידמן כבר ערך על אורח חיים, נשאר יורידי אבן עזר, חושי משפט, קר אחד או שתיים, עכשיו הוא גם רם בישיבה, הוא גם רב, אין לו זמן. אז מי שמעוניין לערוך, או יכולים להיות כמה, אנא לפנות אליי, כבר תכננתי איתו היטב את השיטה איך עושים את זה, אפשר באותה שיטה. אני חושב שחלק גדול של החומר כבר נאסף, אז צריך לערוך לפי אותה מתכונת, מי שמעוניין יקבל תדרוך ממנו, תדרוך ממני, מכה ממני, ונעשה דבר טוב ושלם. פעם שאלו, מה המשטר האידיאלי בארץ? הכלכלי, החברתי, השוויוני, קפיטליזם, סוציאליזם, אמרנו, אחוואיזם. עכשיו הבוקר, בחדשות שמעתי, כדי לדעת מה קורה על פני כדור הארץ, תמיד אני מקשיב חדשות במקלחת ב-5 בבוקר, אי אפשר שם ללמוד תורה. מיליון אנשים בארץ, אין להם כסף לקנות תרופות או לשלם טיפולים רפואיים. כלומר, 12% מהאוכלוסייה. כלומר, יש בארץ הזאת עניים. ואי שוויון בהכנסה חריף מאוד. אי השוויון נמדד במה שנקרא מדד ג'יני. ג'יני אינדקס, שבנוי על עקומת לורנס. מה זה עקומת לורנס? עקומה. פה בגובה ההכנסה, פה מספר האנשים. אם לכל האנשים יש אותה הכנסה, אז יש אלכסון 45%. כלומר, אדם אחד מרוויח 1,000, 2, 3, 4. לו יצויר שאדם אחד מרוויח את הכל ואף אחד לא מרוויח כלום, אז זה זווית ישרה. הכנסה כלום, הופ, כל הכנסה. בפועל, העקומת לורנס היא מתחת לאלכסון. ככל שהיא צמודה, יותר יש שוויון בנטל. ככל שהיא יורדת, פחות שיש שוויון בנטל. באופן קיצוני, אם היא מגרדת את בזווית ישרה, זה אי שוויון מוחלט. אם היא נדבקת, זה שוויון מוחלט. בג'יני, וזה כלכלן איטלקי. ונתן לזה ביטוי מספרי. כלומר, השטח הכלוא בין העקומה לאלכסון, ביחס לכל שטח תחת האלכסון, שהוא בעצם חצי מהשטח הכולל. עכשיו, אם העקומה דבוקה באלכסון, היחס הוא אפס. אפס הכוונה שוויון מוחלט. אם העקומה מגרדת עבית ישרה, השוויון לא קיים, הוא אחד. ככה מודדים
את השטח הכלוא בעזרת המכונה חשבון אינטגרלי וכו' וכו'. הממוצע עולם, אם כן, אפס זה שוויון מוחלט, אחד זה אי שוויון מוחלט. ממוצע עולמי 0.6. כלומר, די אי שוויון. מדינת ישראל 0.35, 0.39, 0.37, 0.33, זה בערך 0.36. זה הפער בין בהכנסה בין עשירים לעניים. זה הפער הכי גדול בכל מדינות המערב. חוץ מאמריקה, אמריקה זה לא פער, מדינה בחוץ. בכל מדינות המערב הפער בארץ בהכנסה בין עשירים לעניים הוא הכי גדול. גם ממה שאמרו ברדיו מיליון, זה לא מיליון, בסדר. אבל זה בכל זאת הרבה. וגם ממדד ג'יני יש עליו הרבה קושיות, ידוע, אבל בכל זאת, זה לא מצוץ מן האצבע. מדינת ישראל, מקום 70 באי השוויון. זאת אומרת, יש 69 מדינות עם יותר שוויון. זה דבר בלתי נסבל. איפה אהבת ישראל? איפה אהבה ואחווה? זה לא יכול להיות דבר כזה. אנא לפנות בשמי לממשלה, לכנסת, לכל המפלגות, לבגץ, כמובן. חייבים לתקן את זה. פעם היה לי רעיון לא ישים להקים מפלגה שזו יהיה כל מטרתה, לדאוג לעניים. במפלגה יהיו דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, אשכנזים, תלמידי שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', שיעור ד', וכולו וכולו. לא אכפת, אבל העיקר לתקן את אי השוויון המשווע. זה לא ייתכן דבר כזה. אתה אומר זה בגלל אנשים שלא עובדים מתוך... אבל באידיאל, הם לא סתם אנשים שלהם... תראה, א', רוב החרדים עובדים. הם עובדים. אצל החסידים כמעט כולם עובדים. עובדים עם מעיל ארוך, שחור, בסדר, עובדים. אצל המתנגדים רובם עובדים. לא כולם תלמידי ישיבות. זה א'. ב', רוב תלמידי הישיבות החרדים עובדים, אבל עובדים בשחור. בגלל שעל פי חוקי מדינת ישראל, מי שלא היה בצבא לא יכול לעבוד. מה? מי שעובד זה לא אומר שהוא עשיר. זה אומר שהוא, אבל הוא עובד. כן, אבל מדובר פה על הכנסות. נכון. הוא מדבר על אידיאל לא לעבוד, אני עונה לו. יש חוק, מי שלא היה בצבא, לא יכול לעבוד, שזה חוק אנטי חרדי. הרי הם לא הולכים לצבא, הם לא ילכו לצבא. אז בגלל זה אתה מונע מהם לעבוד? מה זה צריך להיות? אלא זה פחד מהחרדים. במדינה יש פחד מהחרדים, כי מספרם הולך ועולה ועולה ועולה. וגם של הדתיים, עוד יותר של החרדים. בסוף כולם יהיו פה חרדים. אומרים אתאיסטים, האל ישמרנו, כולם יהיו חרדים. תודה לאל שאנחנו, זה לא עוזר. זה נקרא סינדרום בני ברק. ככל שהוא אוכלוסייה ענייה בעולם, פחות יש עניים, יותר, פחות יש ילדים. לבני ברק הם הכי עניים על פני כדור הארץ, ממדינות המערב, ויש להם הכי הרבה ילדים. כנראה בגלל איזה אידיאל
שנקרא חומש רשי, וכו' וכו'. אז זה לא... אין כזה אידיאל לא לעבוד. אז יש שלומדים תורה, אבל זה לא, כל החרדים לומדים תורה יומם ולילה. זה לא נכון. הם עובדים. וזה לא מה שגורם את הפער. ואנשים עניים במדינה, שאין להם כסף לקנות, זה לא חרדים. זה שכבות נכשלות, ובמיוחד נשים. למה נשים? כי ברור. כתוב על האישה, עבד תהי לאיש. אז אם יש מעט כסף, האיש קונה, והאישה לא קונה. וזה גם, זה במיוחד בערים, ערי הסביבה, איך קוראים לזה? ערי הפריפריה. שם יש הרבה עניים. שם בתי החולים, הם ישנים, הכל מתפרק, ישנים בפרוסדורים, אין מכשור, אין רופאים טובים, או בערים, איך זה נקרא, לא יודע, מפותחות, בתי חולים, משוכללים, וכו' וכו'. זה לא קשור לחרדים. זה לא קשור למי שלא רוצה לעבוד. בפריפריה, המצב הוא הרבה יותר מסובך מפה. לא כולם עניים, בסדר, המצב יותר טוב מאשר בכל מדינות ערב מסביב, כן, מוכל טובות והשוואות. הקיצור, יש פה פער משווע. דוח מבקר המדינה, 12% מהנוער הרעב אוסף אוכל מפחי אשפה. אוכל תקין, לא רק הוא. סגור, קופסאות. 9% מהנוער הרעב גונב אוכל. לא כסף, לא חפצים. גונב אוכל. קוראים לזה פשעי עוני. כמובן, אסור, אסור לגנוב אוכל. אבל זה עד כדי כך. נשים בשכונות עניות, אחר כך הולכות לשוק, ירקות זרוקים על הרצפה, הכל, אוספות, מביאות הביתה. לא מדבר על שוק מחנה יהודה, שיום שישי אין מה לעשות, ואם אנשים מכובדים לוקחים. אבל לא, היא אוספת מהרצפה. אז יש אנשים עניים, יש אנשים מתלבטים, הם זקנים, הפנסיה אפסית, תרופות, חימום, אוכל. מה, מה? אז קודם אוכל. וגם חימום, תרופות, יסתדר. זה לא שהם לא רוצים לעבוד, הם זקנים. 25,000 ניצולי שואה, אין להם פנסיה, אין להם חצי גרוש. כי ניצולי שואה, עזרה, הגונה, זה מי שישר ממחנה השמדה בא לארץ. אבל מי שמחנה השמדה עבר למקום אחר, אחר כך לארץ, כמובן, הוא לא בסדר, לא יודע מה, לא יודע מה, זה נמוך. 25,000 כרגע. כשפונים לרשויות, אומרים, זה בטיפול, זה יסתדר. יודעים איך זה יסתדר. הם ימותו, כי הם מבוגרים. אז זה יסתדר. פתרון אלגנטי וברור. אז זה לא בגלל שלא רוצים לעבוד. זה לא הולך ככה. סייעת בגנים, היא מרוויחה חצי גרוש. היא עובדת כל היום. מה אתה רוצה שהיא תהיה? פרופסורית לפילוסופיה השוואתית? מה אתה רוצה? אם לא מרוויחה כלום. מנהל חברת, מנהל ארגון צדקה, 50,000 שקל. זה, זה, זה צודק הדבר הזה? עובדות סוציאליות, מרוויחות חצי גרוש, עשו הפגנות ושום דבר. פעם היה הרב אנגלמן, רמפו. אשתו עובדת סוציאלית, זה לא, היא מקבלת השלמת הכנסה. אמרתי לו, למה? שתפנה לרווחה. כן, היא מנהלת הרווחה. אלא אין לי לפנות. בדיחה אמרתי.
זה משכורות נמוכות. לא בגלל שלא רוצים לעבוד, אלא תעבדי בהייטק, שם מרוויחים הרבה, עד שזורקים אותך. כי בגיל 50 יש צעירים שמגיעים, שהם הרבה יותר מוכשרים מילד בני 50. אומרים שילד, שתינוק יוצא מבטן אמו עם סמארטפון, והוא עושה עם האצבע ככה, איך קוראים לזה? לעשות עם האצבע. מה? מחליק. מה? מחליק. מחליק עם האצבע. ובגיל שנה הוא כבר בקי וכל וזה. אז מפטרים מי שבן 50. אחרת הוא לא מצליח להתגבר על המערכות, והרבה מתאבדים שם. וזה מוציא שם רע על החברה. אז מפטרים אותו. הוא רוצה לעבוד, אבל הצעירים יותר טובים ממנו. זה בעיה, צעירים. זה בעיה, אסור להיות צעיר. נו, מה נעשה? לכן זה לא נכון. לא, שיש אידיאל לא לעבוד. זה לא נכון. הקיצור, יש אי שוויון חריף. הדבר הזה לא מנותק, קפיטליזם, סוציאליזם וזה וזה. זה שערוריה, הדבר הזה. אגב, כשאתה אומר שמדינת ישראל יש רעבים, חצי מיליון, מיליון, מכרישים את זה, ולא קוראים לזה רעב. אי ביטחון תזונתי. ככה מחפשים מילים. אי ביטחון תזונתי. זה לא שלא אוכלים כלום, אבל לא יודעים אם יהיה אי ביטחון. לא, הבנתי. אני מגיע הביתה, אומר לי אשתי, יש לי אי ביטחון תזונתי. מתי אוכלים? מכבסת מילים. אבל זה לא נכון. יש במדינה אנשים רעבים. יש ילדים מגיעים לבית ספר בלי ארוחת עשר ותיק. אין. פעם מישהו במכינה אמר לי, הם שחררו את המכינה מכל יום שישי בבוקר, יום חמישי אחרי הצהריים. תלפני אמא, למה אתה משחרר בלי להודיע מראש? אין לנו אוכל בבית. כשהוא בא, איך שהוא מסתדרים. יש אנשים עניים. לסיום, סיפור יפה. על כשהתחלף פה המנכ״ל על ידי מרדכי בניטה, הלכו לאסוף כסף. התלמידים התפזרו, כל אחד איפה שהוא מכיר. הוא אומר, אתה יודע התרומה הכי גדולה שקיבלתי? דפקתי בבית. כן, מה אתה רוצה? אמרה אישה, אני אוסף כסף לישיבה. היא אמרה, אין לי כסף. אני אלמנה ואין לי כסף, אין לי אוכל. פתחה את המקרר, ריק, שום דבר, רק תפוח אחד. היא אמרה, כל מה שיש לנו זה תפוח ואני תורם אותו לישיבה. זאת התרומה הכי גדולה שקיבלנו. הקיצור, מצב לא חלק. כן. אז מה, הרב שאל שאלה בהתחלה, אז מה התשובה? מה עשה השאלה? איזה שיטת כלכלית היא האידיאלית? לא, השיטה הכלכלית, זה דבר מפני שבוע, השיטה הכלכלית, אחוואיזם. צריך אחווה. לא אכפת לי איך. אני מעדיף סוציאליזם, אבל זה לא קשור לנושא. צריך שוויון. איך קוראים לזה בית חולים? רפואה פרטית, שרת. מתי יש לי תור? טלפנתי לפני יומיים. מה אתה מעדיף? 26 ביוני או 28 ביוני? אבל מי שמשלם, פוק, מיד הוא מקבל תור. אבל זה המתקנים של בית החולים. זה לא בבית, בבית שיעשה מה שהוא רוצה. הוא מקבל כסף לכיס, אז יש לו קדימה במתקנים של בית החולים. מה זה פה? שערוריה. אני לא מחליט אם צריך קפיטליזם או סוציאליזם. גם קפיטליזם, יש הרבה שיטות, גם סוציאליזם, הרבה שיטות, הכל, מלא ספרות מלאה. מי שירצה יסתכל בספר שלי, עולמות. יש כמה פרקים על השיטות הכלכליות. הקיצור,
שורה תחתונה, צריך להילחם נגד העוני. נכון, נכון. לא אכפת לי שירוויחו יותר. אכפת לי שלא מרוויחים מספיק. לא אכפת לי שיש עשירים. אני לא מקנה בהם. אבל צריך אנשים, יעני המינימום, לחיות. לא, מפריע שיש עניים. שיש עשירים, שיש עשירים. אנחנו לא מקנים, שיהיה להם אותו מזהב. שמעתי בשיעור שלפני מכת חושך היו במצרים 15 מיליון יהודים. איך מצאו שם מקום כל כך הרבה, במיוחד שלא היו מבנים רבי קומות? הוא לא יודע לספור. למה 15 מיליון? 60 ריבו. מבין 20 שנה ומעלה וזה. אם אתה מוסיף את הנשים, 1.2 מיליון. אם אתה מוסיף את הילדים הזקנים, 3 מיליון. וחמושים, מתו אחד מחמישה, 15 מיליון. איך אתה מכניס שם 15 מיליון? כל משפחה, נגיד, 6 ילדים. לא 6 בקרס אחד, 6 ילדים. כל משפחה, 8. מספיק אוהל... 10 על 10 מטר? כמה יש מפה לשם? מה? כמה מטרים? חצי מהאולם. בסדר. פה הורים, פה ילדים, זה. אם כן, 100 מטר מרובע. מאה מטר מרובע למשפחה. של 8. 15 מיליון חלקי 8, 2 מיליון בערך. אתה צריך 2 מיליון דירות. 2 מיליון דירות, שכל דירה 100 מטר מרובע. 200 מיליון מטר מרובע. 200 מיליון מטר מרובע. כמה זה עושה בקהילות המטר מרובע? מישהו יודע לספור פה בישיבה? 2,000? קילומטר מרובע זה כמה מטר מרובע? מה? איך? 200,000. קילומטר מרובע זה 200,000 מטר מרובע. קילומטר זה כמה מטר? 1,000. 1,000 כפול 1,000? קשה, אה? מיליון. קילומטר מרובע זה 100 מיליון מטר מרובע. 200 מיליון מטר מרובע זה 200 קילומטר מרובע. ריבוע של 200 קילומטר מרובע. מה צריך להיות הצלע? כמה זה 15 כפול 15? 25. מה? 225. אם כן, אם יש לי 15 קילומטר על 15 קילומטר, זה 200 מיליון מטר מרובע. וכל משפחה 10. ואם זה לא 15 קילומטר, אלא 20 קילומטר, אז פי כמה יש לי שטח? כמה זה 20 כפול 20? 400. במקום 200. פי 2. אם זה 20 קילומטר על 20 קילומטר. אז יש לי שם מקום, מרווח בין האוהלים. ואם יש לי 30 קילומטר על 30 קילומטר, זה כבר פי 4-5. כי 3 כפול 900. במקום 200, 4-5.
כל אחד דירה כזאת ושטח בין הדירות. הקצר, תגידו בשמי שתלמידי ישיבה ילמדו טבלת הכפל. חילוק זה כבר שיעור ב' או ג', אבל... אמר בן גוריון, לא היינו 60 ריבו, לא יכול להיות שתוך 200 שנה, מ-70 נפשות, נעשו 60 ריבו. זה לא יכול להיות. אבל כתוב 600,000. 1,000 זה משפחה. 600 משפחות. חילה מכבודו. הוא לא יודע לספור. 210 שנים. כל משפחה, 6 ילדים. לא בקרס אחד, 6 ילדים. מי אין לו 6 ילדים היום? כל אברך רק התחתן אתמול, שהוא כבר 11 ילדים. כן. כל דור, פי 3. שני הורים, 6. אוקיי? פי 3. דור ראשון, 3. חזקות 3. 9, 27, 80, 240, 700, 2,000, 6,000, 20,000, 60,000. 60,000 כפול, מה? 20. כפול 70. 4 מיליון פסיק 2. אם יש 6 ילדים וכל 20 שנה דור, לא כמו היום, אם אתם מתחתן בגיל 22, אז התחתנו אפילו יותר צעירים. לא משנה. זה לא. זה 4.2 מיליון, ולא 600,000. הוא לא יודע לספור. זה בעיה. לא יודעים לספור. מה? כי לא היו 6 ילדים למשפחה. היו אולי 5 ילדים, ואולי יש מתו ממחלות. אנחנו לא יודעים. לפני הרפואה המודרנית, היו מתים, אוי, אני צריך לתת שיעור, היו מתים בכל משפחה, 2 ילדים מתוך 3. במדינות העשירות, במדינות המפגרות, 6 ילדים מתוך 7. פעם אמרתי את זה בשיעור, אמרה לי אישה תימניה זקנה, 1 מתוך 7 חי. היא אמרה לי, הלוואי 1 מתוך 7. אז לפני הרפואה המודרנית, הילדים מתו. מה נעשה? לא מדבר הפלות, עצמוניות, זה לא ספרו. על כל פנים, כידוע, הרפואה המודרנית לא שווה כלום, זה קונספירציה בשביל למכור תרופות, כידוע, כידוע, זה לא, זה שהוא שווה, הרופאים לא יודעים כלום. זה... טוב. אז מי שרוצה...